יש לי וידוי. הפסדתי 1,000,000 שקל מלקוחות. לא כי הם לא רצו לשלם, לא כי המוצר לא עבד, ולא כי הפסדנו עסקה. פשוט כי מי שהיה אחראי לכסף היה מנכ"ל בן 23 שמעולם לא ניהל עסק. מי מנהל את הכסף? אני נראה לכם כמו ששתהיה כסף. תסתכלו לי בעיניים. נראה כמו מוכר פלאפל. באותה תקופה כבר היו לנו לקוחות אמיתיים. היינו חברה אמיתית, כבר 7 אנשים שמקבלים משכורות. רק היה חסר שלב אחד קטן. כשאתה מחייב לקוחות, יש לך קטע כזה, אתה מוציא להם חשבונית, והם צריכים להביא לך את הכסף לבנק. אני שכחתי מהחלק השני. גם ככה היינו בטירוף של למכור, לכבות שריפות ולטוס לכנסים ולבנות את החברה. אז גם צריך לפתוח את החשבון בנק ולבדוק מי שילם? הגזמתם. חשבתי שזה מובן מאליו שהם צריכים לשלם. ואז אור, שהצטרף אלינו לנהל את הפיננסים, התחיל לעבור על האקסלים וגילה את הפדיחה. אני אגיד את זה שוב שזה יהיה ברור. הוצאתי חשבוניות ללקוחות שלי על 1,000,000 שקל, אבל לא בדקתי אף פעם אם הם שילמו. והכי מביך, הלקוחות לא ניסו לברוח. הם פשוט חיכו שנתזכר אותם. בסוף, כן קיבלנו את הכסף, אבל הלקוחות צחקו עלינו שלא שאלנו אותם ושכחנו מזה. אותו הרגע הבנתי משהו נורא גדול. אסור לי להתעסק בדברים שאני לא אוהב או לא ממש טוב בהם. כל הדברים שלא נעים על ההגדרה הזאת חייבים לעבור למישהו אחר. אחרת בפעם הבאה לא נאבד 1,000,000 שקל, אלא את כל העסק שהקמנו.